טוב, אז בגרות 2000 שאלה 3, שאלה נושא אנרגיה. בתרשים שלפניך מתוארת נערה ענה באמצעות גלגליות, תחילה על משטח אופקי ולאחר מכן על משטח ישר ומשופע בלי להשקיע מאמץ שרירים. מובן על מה מדובר? שהיא, זהו, כתוב על גלגליות ומה שמופיע כאן על סקייטבורד, זה לא משנה, העיקר שפשוט היא דוחפת את עצמה פעם אחת ומתחילה לעלות. למי שאני שומע מיקרופון שזה מפריע. אוקיי, לאחר מכן משטח ישר ומשופע בלי להשקיע מאמץ שרירים. בתרשים מתואר גם את ציר ה-X האופקי שרשתו בנקודה תחילה של המשטח המשופע, אז נך את החיכוך הפועל על הנערה ועל הגלגליות. וואי, זה משגע אותי. מי כאן עם מיקרופון? אני יודע, הנה, כבר בלי מיקרופון. זהו. בשלוש נקודות שונות לאורך המשטח המשופע, כאן בשלוש נקודות, נמדדה אנרגיה קינטית EK של הנערה, בטבלה שלפניך נרשם מקום האופקי X, זה ציר X, אז אם נרשם המקום האופקי X, זאת אומרת שנרשמו נקודות פה. כאן, לא על המישור המשופע עצמו, אלא על המקום אופקי X, נרשמו, נרשם מקום האופקי X של הנקודות, ונרשמה אנרגיה הקינטית של הנערה בנקודות האלה. כלומר, לכל אחד מהנקודות האלה, הנערה הייתה בגבעים שונים ובמהירויות שונות, אז מה שרשום כאן זה אנרגיה קינטית ביחידות ג'אול של הנערה במרחקים כאלה. נניח שזה 0.4, אני סתם זורק מספר 0.4, 0.8, לא עשיתי בקנה מידה, 1.2, יצא דווקא פחות או יותר בסדר. זהו, בלי להסתמך על נתוני הטבלה, הוכח כי הקשר בין אנרגיה קינטית EK של הנערה על המשטח המשופע לבין המיקום X הוא ליניארי. מה זה אומר? זה אומר שאני חייב להוכיח ביטוי כזה, שאנרגיה קינטית, אנרגיה קינטית, כפונקציה של X, אז המבנה שלה משהו בסגנון MX פלוס B, כאשר X זה אותו X של אותו X של המיקום על ציר אופקי. זהו, כל השאר M חייב להיות קבוע ו-B חייב להיות גם קבוע לא קשור ל-X. בואו נראה. קודם כל ידוע לנו שאין כוח חיכוך. אם אין כוח חיכוך, אז נניח שאני אצייר את הנערה כאן בשלב מסוים, אילו כוחות פועלים עליה? אין כוח חיכוך, לא עם המשטח. אוקיי, אז רגיל, אני שוב אעשה את ההסבר הנוסף, ההסבר הקבוע שלי. כדי לדעת אילו כוחות פועלים על הגוף, חייבים לדעת אילו גופים משפיעים עליו. במכניקה, כל הגופים, פרט לכדור הארץ, הם חייבים מגע כדי להפעיל כוח. אז, קודם כל אני אומר שיש כוח הכובד, כדור הארץ תמיד מפעיל כוח, זה כוח הכובד שמופעל על ידי כדור הארץ, ועם מי יש מגע? מגע יש רק עם משטח. אז המשטח יכול להפעיל כוח נורמל, ויכול להפעיל גם כוח חיכוך. משטח זה הגוף היחיד שיכול להפעיל שני כוחות בו זמנית, אבל ידוע לנו שיש להזניח את כוח חיכוך. לכן יש לסך הכל את כוח הנורמל וכוח הכובד. זהו, שני כוחות. ושואלים מה קורה עם אנרגיה. אז יש לנו כמה משפטים, יש שלושה משפטים סך הכל שבעצם בעזרתם אפשר לפתור כל שאלה של אנרגיה. ראשון, W סיגמה F שווה לדלטה EK. זוכרים מה זה? איך הוא נקרא? איך נקרא המשפט הזה? משפט עבודה אנרגיה. בסדר? כן, אוקיי. משפט עבודה אנרגיה, ככה הוא מופיע בטח נוסחת. עבודה של שקול הכוחות שווה לשינוי באנרגיה קינטית. לא זוכרת את זה?
זוכרת, אוקיי. משפט שני, זה משהו שקשור לכוח הכובד. עבודה של כוח הכובד שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית. הנוסחה הזאת לא מופיעה בדף נוסחאות בגרות, אבל אפשר להשתמש בה, היא נובעת מחישוב של העבודה. נכון. ומשפט שלישי, שהוא כן מופיע בדף נוסחאות, עבודה של הכוחות הלא משמרים, אני חוטף ככה, לא משמרים, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. זהו, בואו נראה, מה, כן, מה? כן, בבקשה. אתם תקבלו גם את ה-PDF. כל מה שאני כותב על הלוח וגם אני מקליט, אז הכל בסדר. הלאה, שלושת המשפטים האלה, שואלים אותנו, מה התלות בין אנרגיה קינטית ל-X? אז, המשפט הזה כבר לא מעניין אותי, כי לא מדובר על עבודה של כוח הכובד. אז זה או משפט ראשון או משפט שני. בואו נראה. עבודה של שקול הכוחות. זאת אומרת שעבודה של כוח נורמל ועוד עבודה של כוח MG שווה לשינוי באנרגיה, שווה בשינוי אנרגיה קינטית. אבל יש לי כאן לא רק אנרגיה קינטית, יש לי גם אנרגיה פוטנציאלית כובדית. אז יש כאן שינוי של שתי אנרגיות, לכן אני מעדיף ללכת לפי משפט 3. עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית. בכל השאלות האלה, בכלל בשאלות של אנרגיה, אנחנו חייבים לזהות שני מצבים, מצב התחלתי ומצב סופי. לרשום ביטוי לאנרגיה בכל אחד מהנקודות האלה, ואז להמשיך. אז אני קובע שתי נקודות. נקודה אחת, כאשר הנערה נמצאת על מישור אופקי, עדיין, כאן על מישור אופקי, אני קורא לנקודה הזאת, יש לי את הנקודה A, בדרך כלל אני עושה A, אז איך אני אקרא את נקודה הזאת? נקודה הזאת היא נקודה B, ולא, B כבר יש לי, רגע, אני מחפש אותיות. אז נקודה הזאת, אני אקרא לנקודה M, ונקודה כלשהי על מישור משופע, אני לא יודע, כלשהי, אני אקרא לנקודה N. בסדר? כתבתי בירוק, כן. A נקודה B, אבל יש נקודה A, שהיא מופיעה על סרטוט, ואני לא רוצה שזה ייצור בלבול, לכן נתתי שמות כאלה. אז, כן. כי יש לי כאן אנרגיה, יש לי כאן לא רק אנרגיה קינטית. אם למשל היה משהו שנערה מחליקה על מישור אופקי מחוספס, שאנרגיה פוטנציאלית כובדית לא משתנה, אז יותר נוח לי להשתמש בזה, שאין לי שום אנרגיה אחרת חוץ מאנרגיה קינטית. וכאשר היא עולה, אז יש לי כאן אנרגיה נוספת, אז אני מעדיף להשתמש בנוסחה של אנרגיה כוללת. גם אנרגיה פוטנציאלית כובדית וגם אנרגיה קינטית. באופן כללי הנוסחה 3 היא נוסחה יותר אוניברסלית, שני אלה, 1 ו-2 זה מקרה פרטי של, של נוסחה 3, אפשר לקבל את זה. אז 3 זה כמעט אוניברסלי, לא משפט עבודה אנרגיה, עבודה של כוחות לא משמרים. אז בואו נראה, כאן בנקודה M, אנרגיה כוללת, למה שווה אנרגיה כוללת בנקודה M? איזה אנרגיה יש לנערה בנקודה M? לא מסכים. יש עוד שלב אחד חשוב שאתם דילגתם עליו. מהי אנרגיה, איזה אנרגיה יש לנערה בנקודה M? רמז, אני יודע שזה טבעי להגיד שזה רק אנרגיה קינטית, וזה גם תשובה נכונה, אבל יש שלב אחד שאתם... יפה, מישור ייחוס. אם אנחנו מדברים על שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית, על שינוי באנרגיית גובה, אנחנו חייבים להתחיל מקביעת מישור ייחוס. למרות שזה נראה טבעי, אבל בכל מקרה. אני אומר שהדבר הזה, המישור האופקי שהנערה נמצאת עליו, זה מישור הייחוס שלי. אם זה מישור הייחוס, אז אני יכול להגיד שבנקודה M, האנרגיה היחידה שיש לנערה זאת אנרגיה קינטית. אנרגיה קינטית,
ואני כותב אנרגיה קינטית, בעצם אני צריך למצוא ביטוי האנרגיה הקינטית, רגע, של הנערה, אנרגיה קינטית. אוקיי, אז יש לי כאן, טוב, נשאיר ככה, יש אנרגיה, מישור ייחוס, למה אני מוחק את זה, שווה לאנרגיה קינטית בלבד. נקודה N, בנקודה N, איזה אנרגיה יש לנערה? יש גם אנרגיה פוטנציאלית כובדית, UG, וגם אנרגיה קינטית. אז יש שם שתי אנרגיות. אוקיי. מה, אז עבודה של כוחות לא משמרים, עבודה של כוחות הלא משמרים, שווה לשינוי באנרגיה קינטית. רק שנכתוב כאן אנרגיה קינטית של נקודה M, וכאן אנרגיה קינטית של נקודה N, כי זה אנרגיות שונות. אז, עבודה של כוחות לא משמרים, היא שווה לאנרגיה כוללת סופית, שזה אצלי נקודה N, פחות אנרגיה כוללת התחלתית, שזה אצלי נקודה M. עד כאן זה בסדר? מה לא הבא? לא הבא. כי אני בחרתי, כי הנערה נע מנקודה M עד לנקודה N. זה התנועה של הנערה, מפה, מלמטה, ממישור האופקי למישור משופע. אז פה זה נקודה התחלתית שלי, ופה זה נקודה סופית שלי. היא נע, אבל היא ממשיכה, כנראה שבנקודה A יש המשך, הנה. האם נערה תגיע לנקודה A? אני לא יודע עדיין האם היא תגיע לנקודה הזאת. בסדר? טוב. אז ממשיכים. אנרגיה קינטית, מה קיבלנו? שזה שווה אנרגיה קינטית בנקודה M. עבודה של כוחות לא משמרים. אמרנו שפועלים כאן שני כוחות, כוח הנורמל וכוח הכובד. כוח הכובד הוא כוח משמר, לכן הוא לא כלול בעבודה של כוחות לא משמרים. אז הכוח לא משמר יחיד שפועל על הנערה, זה כוח הנורמל. אבל כוח הנורמל הוא מעונך לכיוון התנועה, לכן עבודה שלו שווה לאפס. אז אני כותב, עבודה של כוחות לא משמרים היא שווה לעבודה של כוח נורמל בלבד, וזה שווה לאפס. כן. נכון. והיא שווה לאפס. אז מפה אני מקבל דבר מאוד פשוט. אם עבודה של כוחות לא משמרים שווה לאפס, הדבר הזה שווה לאפס, אז אנרגיה כוללת בנקודה M היא שווה לאנרגיה כוללת בנקודה N. עד כאן זה בסדר? כן, מה לא? שורה אחרונה. קיבלנו שעבודה של כוחות לא משמרים לפי נוסחה, זה אנרגיה כוללת מכנית סופית פחות התחלתית. זה בסדר? פועלים כאן על גוף במהלך תנועתו בכלל, גם פה, רק שני כוחות, כוח הכובד וכוח הנורמל. מה זה עבודה של כוחות לא משמרים? כל הכוחות, חוץ מכוח הכובד וכוח אלסטי, שאנחנו לא לומדים את האנרגיה שלו, את העבודה שלו, הם כוחות לא משמרים. כוח הכובד הוא כוח משמר. זאת אומרת שבעבודה של כוחות לא משמרים, כוח MG לא נכלל. ועבודה של כוחות לא משמרים זה עבודה של כוח נורמל בלבד. זה בסדר? זה עבודה של כל הכוחות חוץ מכוח הכובד וכוח אלסטי. זה כוח חיכוך, מתיחות בחוט, נורמל, כוח איליה שדוחף את העגלה, התנגדות של אוויר, מה שאת רוצה, חוץ מכוח הכובד וכוח אלסטי. כן. זה נקודה N, כן, נכון, נקודה N, מה שאני סימנתי בירוק. טוב, הלאה. לא, רגע. ה-N הזה זה כוח נורמל. זה עבודה של כוח נורמל. נכון. כן, בחרתי באות לא טובה.
עכשיו אני רואה את זה. טוב, אז N הזה אני אכתוב כאן בצד, זה עבודה של כוח נורמל. ולא נקודה, אלה הנקודות. אלה נקודות. את מדברת על המשוואה השנייה, למה ויתרתי עליה? ירוק השני. בירוק השני, בנקודה N, זאת נקודה N אצלי, היא נמצאת בגובה מעל מישור ייחוס. אז יש כאן גם אנרגיית גובה וגם אנרגיית תנועה. בסדר, רגוע, אני אסביר פעם נוספת. עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. עד כאן זה בסדר? אוקיי. מה זה עבודה של כוחות לא משמרים? עבודה, אני אכתוב בצד, שנייה, הנה. עבודה של כוחות לא משמרים היא שווה לעבודה של כל הכוחות חוץ מכוח הכובד. אילו כוחות חוץ מכוח הכובד פועלים על הגוף? לא, אי זה לא כוח. אילו כוחות חוץ מכוח הכובד פועלים על הגוף? אילו כוחות? נורמל. מה עוד? רגע, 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 רגע. אני מחפש איפה זה. כן, שורה 3, תודה. אז אין חיכוך. אז עבודה של כוחות לא משמרים בעצם זה עבודה של כוח נורמל בלבד. רואה את זה? אוקיי. מה אנחנו יודעים על כיוון של כוח נורמל? כוח נורמל הוא מאונח לכיוון התנועה, וכיוון התנועה זה במקביל למישור משופע, משהו כזה. לא, אין זה נורמל, כן. לשנות, אולי לשנות את השמות, אני אשנה את השמות. לא? טוב. אז עבודה של כוח הנורמל, וכוח נורמל הוא מאונח לכיוון התנועה, לכן עבודה שלו שווה לאפס. אז עבודה של כוחות לא משמרים היא שווה לעבודה של כוח נורמל והיא שווה לאפס. עד כאן בסדר? לכן אנרגיה כוללת התחלתית בנקודה M שווה לאנרגיה כוללת סופית בנקודה N. זה בסדר? יופי. עכשיו אני צריך להגיע לקשר אנרגיה קינטית, מפה אני יכול לבטל, לכתוב את זה בצורה כזאת. אנרגיה כוללת התחלתית זה איזשהו, איך אני יכול לקרוא לזה? טוב, שיהיה פשוט E קינטית בנקודה M. היא שווה ל, במקום UG אני כותב MGH פלוס אנרגיה קינטית בנקודה N. פשוט פתחתי את הביטוי. בסדר? אוקיי. ממשיכים. אבל אני מחפש את X ואין לי כאן X. X זה זה. אז בואו נראה. האם קיים קשר כלשהו בין X לבין גובה? מהו קשר? קוסינוס. אוקיי. דעות אחרים? אחרות. תראו. אם אני מסרטט כאן משולש. מה זה? ניחושים כאילו? ניחושים כאילו? בטח, בטח, בטח. זה X שלי וזה H שלי. אז מהו קשר בין H ו-X? סינוס, קוסינוס. טנגנס, טנגנס, שני ניצבים. אז אני יכול לכתוב דבר כזה, שטנגנס אלפא, טנגנס אלפא, הוא שווה ניצב ממול H, חלקי ניצב ליד X. מפה אני מקבל שה-H שלי, שהוא בתוך אנרגיית גובה, הוא שווה ל-X כפול טנגנס אלפא. מה זה X? X זה זה, הנה, זה מרחק. בטבלה שלנו מיקום אופקי X זה על ציר X, זה כאן. כי מה שביקשו, בואו נקרא,
אני צריך לקבל ביטוי של אנרגיה קינטית של הנערה על משטח המשופע, כלומר ביטוי של הדבר הזה, להוכיח כתלות בין המיקום ה-X ולינארי. אז צריך לקרוא מה אנחנו צריכים. עכשיו תראו מה קיבלתי. מפה נובע, עובר לצבע אדום, שאנרגיה קינטית בנקודה M התחלתית היא שווה ל-MG, במקום H אני כותב MG, אני אכתוב ישר ככה, טנגנס אלפא כפול X בצורה הפוכה, פלוס אנרגיה קינטית בנקודה N. מובן מה עשיתי? במקום H, בואו נעשה, אני אצייר את זה, הנה, במקום H, שהוא שווה ל-X טנגנס אלפא, הצבתי לפה X טנגנס אלפא, H. זהו, אז אנחנו עוד צד אחד, ואנחנו מגיעים לתשובה, אחד, אני צריך להוסיף את זה לחדש, והגענו לזה. אני צריך להוכיח שהקשר בין אנרגיה קינטית בנקודה N למעלה הוא קשר ליניארי. אז אני מבודד מפה EKN. EKN, EK בנקודה N, שווה ל-MG טנגנס אלפא כפול X. רגע, לא נכון. אני צריך להעביר אגב. אז זה יהיה שווה לאנרגיה קינטית בנקודה M התחלתית מינוס MG טנגנס אלפא כפול X. או אם אני רוצה כבר להיצמד לנוסחה של פונקציה קווית, אז אנרגיה קינטית בנקודה N שווה למינוס MG טנגנס אלפא כפול X פלוס E K בנקודה M. מה קיבלתי? Y שווה M כפול X פלוס B. אז הוכחתי שזה פונקציה קווית. איך מוכיחים? כאשר מביאים את הנוסחה, את הקשר בין אנרגיה קינטית בנקודה N על מישור משופע לבין X ורואים שהמבנה זה מבנה של פונקציה קווית, אז הוכחתי את הקשר ליניארי ביניהם. ועכשיו עוד נקודה חשובה, אם אתם כבר מביאים את זה ישר, מה אתם יכולים לדעת מהסיפור הזה? מה אפשר לדעת? אפשר לדעת שכמעט בטוח, אם מתבקשים לסרטט, להוכיח איזשהו קשר, כמעט בטוח שאחר כך יהיה גרף. אז בואו נראה מה אנחנו כבר יודעים על הגרף הזה. אנחנו יודעים שהשיפוע של הגרף זה מינוס MG טנגנס אלפא, כי זה מקדם של X, ואנחנו יודעים שנקודת חיתוך של הגרף עם ציר אנכי, זאת אנרגיה קינטית התחלתית, לפי מבנה של פונקציה. אני קצת הקדמתי את ההמשך. שאלות עד כאן. זה סעיף א', בזה נגמר סעיף א'. אין בעיה, אני חוזר לשאלה, בואו נראה. בלי להסתמך על נתוני הטבלה, הוכח שהקשר בין אנרגיה קינטית EK של הנערה על המשטח, ואצלי אני סימנתי את זה כ-EKN, רגע, המשופע, מה, אני לא יודע, מה אם לא רואים? הבנתי. רגע, צריכים לשנות את המרחק מתצוגה, יש לכם שם פיט, אני פעם שלחתי לקבוצה שלי. טוב, אז בסדר, אני צריך אנרגיה קינטית על מישור משופע, שאצלי זה נקודה N, כתלות ב-X, קיבלתי את הקשר. בסדר? טוב, אז אני ממשיך, כן. עשיתי כן, סתם תזכורת, כל שאלה של אנרגיה, היא הולכת באחד מהכיוונים האלה. אז אם יש לך, כן, אם נניח יש רק שינוי באנרגיה קינטית, אמרתי, אילו המשטח היה אופקי, שאנרגיית גובה לא משתנה, אז יכולתי להשתמש בזה.
אם היה מדובר משהו על שינוי גובה, או היא צריכה למצוא עבודה של כוח הכובד, או משהו שקשור לאנרגיה פוטנציאלית, אז אפשר להשתמש בזה, ובעצם המשוואה הזאת היא כוללת את שתי אלה בפנים. אז אם את לא בטוחה, תתחילי מעבודה של כוחות לא משמרים, תגיעי לכל אחד מאלה. כן. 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 רגע, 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 שנייה, את צודקת, זה E-T-N מינוס E-T-M. אנרגיה כוללת בנקודה N, פחות אנרגיה כוללת בנקודה M. זה בסדר? כן, תודה על ההערה. טוב, אני עובר פעם שנייה. על פי נתוני הטבלה, סרטט במערכת צירים גרף של האנרגיה הקינטית EK כפונקציה של מקום X. וזה מאוד חשוב. מאוד חשוב, אני שנייה מעתיק את הטבלה לדף חדש, סרטוט גרף. הרבה אנשים טועים דווקא בסרטוט של גרף. טוב, אלה הנתונים שיש לי, ולפי זה אני צריך לסרטט גרף. אז שני צירים, אני בונה מערכת צירים, תלות של אנרגיה קינטית כתלות ב-X. קודם כל אני רואה ששניהם חיוביים. אז אין לי כאן שום דבר שלילי, אז מספיק לי רק רביע הראשון. אז אחד, אני אעשה יותר, ושתיים. תמיד שאתן מסרטטות גרף, תעשו את זה בבקשה עם עיפרון. למה עם עיפרון? כי אחר כך יכול להיות שיהיה צורך למחוק. למה יהיה צורך למחוק? הכלל הוא כזה. הגרף שאתם בונים, בקנה מידה שאתם, שאתם בוחרים, צריך להיות... צריך לתפוס משהו כ-70% לפחות 70% מהשטח. כלומר, אם אני בניתי צירים כאלה וכל הגרף שלי הוא באיזשהו מקום כאן, זה לא טוב. הוא חייב לתפוס הנתונים משהו כ-70%, אפשר יותר. אבל שלא יהיה גרף כזה במערכת צירים כזאת. לכן, בינתיים אני עושה את זה ככה ואחר כך נראה מקסימום אני מחר. טוב. מה זאת אומרת להמשיך? אם אין לך מקום? כן, כן, אפשר. לכן אני אומר, תעשו קודם בעיפרון, ואחר כך תוכלו להשלים ולתקן את זה. טוב, אז ביקשו גרף של מה, כפונקציה של מה? סרטט גרף אנרגיה קינטית כפונקציה של X. אז מה זה ציר X ומה זה ציר Y? אז כאן אנרגיה קינטית, ביחידות ג'אול, תמיד להכתוב ביחידות, כ-X ביחידות מטר. בואו נראה. אנרגיה קינטית, איך אני בונה מערכת צירים? טעות חמורה, יש כאלה, לא לעשות את זה, אני כבר מדגיש, לא לעשות את זה, שעושים דבר כזה, נניח 140, אחר כך 200, ואחר כך 260. בשום פנים ואופן, חייב להיות קנה מידה אחיד. בכל ציר קנה מידה אחיד. אז איך עושים את זה? אני מתחיל מאנרגיה קינטית. המקסימום שלי 260, אז אני חייב לחלק את כל הציר הזה כך שאני בקנה מידה אחיד אוכל להגיע ל-260. בואו נראה איך אני יכול לעשות את זה. טוב, נניח, בואו נראה, אני רוצה לנסות נניח שזה 20, אם זה 20, 40, לא זה לא יעזור, זה יותר מדי, 40, 80, 120, לא. כן, אוקיי, אני חושב שזה יהיה בסדר. 40, 80, 120, 160, 200, 240, ואז, כן, 240, ואז, 280. נדמה לי שזה בסדר. בואו נראה. 40, 80, 120, ועוד 40 זה 160, ועוד, לא, ועוד פעם לא. שנייה, אני אסיים, דקה אני אסביר. 200, 240 ו-280. את חייבת לחלק את כל זה להגיע ל-260, וחייב להיות קנה מידה אחיד. אם למשל, כמו שאת אומרת, את עשית כאן, דקה אני אכתוב, מה עשית כאן, נניח, כאן זה 140, נכון? רגע, 120,
כמה משבצות? כמה משבצות? לא, שתיים. שתי משבצות, אז נניח שזה 120, הלאה. נקודה הבאה. זה 140? רגע, לא, אבל אני רוצה להתייחס. זה 140? זה 140, ואז המשך. זה 160 וכן הלאה. למה זה לא טוב? קנה מידה חייב להיות אחיד. נכון. אז אם עשית כאן שתי משבצות 120, אז השני זה חייב להיות כבר 240. והבא בתור חייב להיות 360. בסדר? זה קנה מידה אחיד. יופי. אז אני... מה? אפשר כל דבר. אני בחרתי בקנה מידה שלי כזה. כל דבר שמתאים לך, את יכולה לקחת. אין לי שום בעיה. יכול להיות שהבחירה שלי גם לא הכי טובה. טוב, אז נראה. בציר X אני חייב להגיע ל-1.2. ופה אני פרסתי את זה יותר מדי, אז אני יכול להגיד נניח שזה 0.2, 0.4, 0.6, לא טוב. בסדר. 0.8, 1.2. הנה, כאן זה דוגמה שאני בחרתי קנה מידה כזה, והוא עף לי מאוד מאוד רחוק. או שאני יכול לשנות קנה מידה, ולהגיד שזה למשל 0.1, אני אעשה את זה, 0.1, 0.2, 0.3, כלומר שתי משבצות זה 0.1, 0.4, 0.5, 0.6, 2, אם x שווה ל-1.2, אז זה שווה ל-140, 1.2 זה 80, זה 120, זה באמצע, 140. זאת הנקודה. הלאה. נקודה הבאה, 0.8, לא, איפה הייתי? 1.2, 0.8, ואז אנחנו מגיעים ל-200, כאן הכל בסדר, 0.8 זה 200. ו-1, רגע, 0.8, 1.2, זה 100, זה עשיתי, 0.4, 260, 0.4, 240, אז 260 זה באמצע בין 240 ו-280. הנה, קיבלתי 3 נקודות. לפי 3 נקודות האלה אני יכול להעביר קו. אז עכשיו התברר שעוד פעם יש לי בעיה במה שאני סרטטתי. תסתכלו. אני לוקח קו ומעביר כאן קו ישר, כך שהוא יעבור דרך כל הנקודות האלה, רצוי שהוא יעבור גם דרך הציר, להמשיך אותו. למה רצוי? כי כמעט בטוח שאנחנו נצטרך נקודות חיתוך. לא טוב. איפה הנקודה? לאן היא נעלמה לי? לאן נעלמה נקודה? איפה הייתה? ב-04 260, כאן נכון? 200... אהה! טוב, שוב אני מנסה לעשות את הקו, קו ישר, טוב, ננסה ככה, הנה, אני יכול לראות שהקו הזה הוא עובר דרך כל הנקודות ואני ממשיך אותו עד לפה. אני מאמין שזה יהיה משהו כזה. אחד, ועכשיו אני מעביר אותו גם לצד שני. לכן אמרתי שתהיה לי בעיה עם מה שאני עשיתי. הנה, משהו כזה. אז שוב אני לוקח עיפרון, מחק, וממשיך. מה זה לא קרוב למה? זה, מה פתאום? עובר, הנה, נקודה אחת, הוא עובר את הנקודה הדקה, הוא עובר את הנקודה הזאת, אז תבדקי, עובר את הנקודה הזאת ועובר את הנקודה הזאת. לכן הראיתי איך אני מסרטט את זה. תסתכלו, עכשיו אני מעריך את, אני מעריך את הקו עד לפה, עד לנקודת חיתוך. וזה יהיה x מטרים שלי, x, איפה הייתי? x יחידות מטר. נו, בחרתי בזה, x מטר. טוב, בואו נראה, סרטטנו את הגרף, זה סעיף ב'. כל מי שקיבל אחרת, אתם יכולים לבחור קנה מידה אחרים, אבל זו צורה של הגרף.
סעיף ג' גלית? יופי. סעיף ג' מה ביקשו? קבע בעזרת הגרף שסרטטת בסעיף ב' מהי האנרגיה הקינטית של הנערה בנקודת ההתחלה של המשטח המשופע. רק דקה, תסתכלו, אנחנו קיבלנו כאן פונקציה קווית, אנרגיה קינטית של הנערה במשטח אופקי, רגע, זה מה שביקשו? ביקשו מוצא את האנרגיה קינטית התחלתית, כלומר אני צריך למצוא אנרגיה קינטית בנקודה M. מה זה אנרגיה קינטית בנקודה M בפונקציה שלנו? זה איבר חופשי. מה המשמעות של איבר חופשי בפונקציה קווית? זה נקודת חיתוך עם ציר, עם ציר Y, עם ציר האנכי. לכן, אם אני אמצא את הנקודה הזאת, אז קיבלתי נקודת חיתוך. כן, הייתה שאלה. כן. את לא יודעת, רגע, למה החלטתי להמשיך? כי אני זוכר את השאלה. למה, איך את היית מגיעה לזה? היית מגיעה לזה. אם שואלים מהי אנרגיה קינטית התחלתית, שזה איבר חופשי, ואיבר חופשי זה נקודת חיתוך. זה הכל. בסדר? אני פשוט הקדמתי את זה כי לא רציתי לחזור על הגרף. כן. נכון. חכי, כי יש עוד שאלות. אנחנו לא סיימנו את השאלה. טוב, אז בואו נראה. מהו? כן. ואחר כך את יכולה להמשיך. אבל תהי מוכנה, תעשי הכל עם עיפרון שאת תוכלי להוסיף ולמחוק. טוב. אז בואו נראה. בואו נראה, נקודת ההתחלה, אני חוזר לשאלה, ביקשו, כבר בעזרת הגרף, מהי האנרגיה הקינטית של הנערה בנקודת ההתחלה של משטח משופע, כלומר בנקודה הזאת, נכון? יפה. במעבר מנקודה M לנקודת ההתחלה, אילו כוחות פועלים על נערה? במעבר הזה, לא, אין כלום, נורמל ו-MG, נורמל ו-MG, נכון? יפה. ואז אני חוזר שוב במקרה הזה לנוסחה הזאת. עבודה של שקול הכוחות שווה לשינוי באנרגיה קינטית. במישור אופקי, נורמל ו-MG שווים בגודל מנוגדים בכיוון. לכן, כוח שקול שווה לאפס. אם כוח שקול שווה לאפס, אז גם עבודה של כוח שקול שווה לאפס. בסדר? ואם עבודה של כוח שקול שווה לאפס, אז שינוי באנרגיה קינטית גם שווה לאפס, כלומר היא לא משתנה. אז אנרגיה קינטית בנקודה הזאת, בנקודה הזאת, בנקודה הזאת, בכל הנקודות על מישור האופקי, זה אותה אנרגיה קינטית. לכן, אנרגיה קינטית בנקודה M ואנרגיה קינטית בנקודה O, זה אותה אנרגיה. בסדר? טוב, אז אני ממשיך. אמרנו שנקודת חיתוך זה מה שאני מחפש, אז מהו ערך של נקודת חיתוך הזאת? אם זה 280, אצלי כל קפיצה זה 40. אז אם זה 200, אז הנקודה הזאת היא 320. אז אני יכול להגיד שעל פי הגרף, אנרגיה קינטית, אנרגיה קינטית התחלתית, אצלי זה נקודה M, היא שווה 320 ג'אול, בסוגריים נקודת חיתוך, נקודת חיתוך עם ציר אנכי. בסדר? ממשיך. מה שואלים מפה. זאת הפונקציה שלנו, ונקודת חיתוך זה אנרגיה קינטית התחלתית. טוב, ממשיכים, סעיף ג', לא, ג' עשינו. האם הנערה תגיע לנקודה A שעל המשטח, למשטח המשופע, שבה, רגע, שבה X שווה ל-1.6 מטר נמק? עוד פעם, אם עשיתם גרף, אז בבקשה אפשר לעזר. בכל סעיף הבא אנחנו יכולים לעזר בסעיף הקודם. בואו נראה מה קיבלנו בגרף. ב-1.6, מה קורה בגובה של 1.6? זה 1.2, נכון? 1.3
1.4, 1.5, 1.6. אפילו אם אני אתה כאן, זה לא קריטי. אני מסתכל על הנקודה הזאת, שזה x שווה ל-1.6. בודק. בנקודה הזאת, אנרגיה קינטית שלי היא שונה מ-0. אוקיי? אנרגיה קינטית בנקודה הזאת היא לא שווה ל-0. מה זאת אומרת שאנרגיה קינטית שונה מ-0? שהנערה עדיין ממשיכה לנוע. אז אם היא ממשיכה לנוע, אז בטוח שהיא תגיע לנקודה הזאת, ותייצר אי שם יותר מאוחר. אם שואלים, כן. כן, כן, אם עדיף לעשות גרף גדול יותר, כי במילא ביקשו בעזרת הגרף, אבל את יכולה לקבל למשל משוואה של פונקציה, ולהציב אם x שווה ל-1.6, תסתכלי, כאן, למשוואה הזאת, אם אני מציב x 1.6, ואנחנו מצאנו את האנרגיה הקינטית התחלתית, אז אני רואה שהתוצאה שתהיה כאן בהצבה היא שונה מ-0. רגע, לא חושב, יש לנו זווית אלפא או לא? אני לא חושב שזווית אלפא נתונה, לא, לא נתונה, אז הדרך היחידה זה הגרף. אילו הייתה נתונה זווית אלפא, יכולת לעשות את זה עם משוואה. בסדר? זו הדרך היחידה. ואז אני רואה שאנרגיה קינטית שווה שונה מ-0, לכן כל עוד, לא כל עוד, אם EK, אם EK בנקודה A שונה מ-0, שונה מ-0, הנערה תגיע לנקודה הזאת. לנקודה הזאת. בסדר? 1.6, כן. סביר להניח שהם ישאלו לאיזה גובה מקסימלי זה יגיע. כן, כן. למה? מה זה תגיע? אם למשל, תאר לעצמך שאת רוכבת על גלגליות, או לא יודע מה, דחפת את עצמך על סקייטבורד, וממשיכה לעלות, לעלות, לעלות. המהירות כל הזמן קטנה, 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 בשיא הגובה, בנקודה כלשהי של שיא הגובה, את נעצרת ומתחילה לרדת בחזרה. נכון? יפה. אז בשיא הגובה גוף חייב לייצר, בנקודה הכי גבוהה. אם הוא נעצר, אז הוא כבר לא יכול להמשיך הלאה. ואני יודע שכאן, בנקודה הזאת, היא עדיין לא נעצרת, אז בוודאות היא תגיע לשם. בסדר? או שעדיין לא. כן, כן, נו, תשאלי. לא. אז שואלים, האם היא נעצרת או לא? אז היא לא נעצרת כי יש לה אנרגיה קינטית, היא ממשיכה לנוע. בנקודה גבוהה ביותר היא חייבת לייצר. כי בנקודה גבוהה ביותר היא מחליפה כיוון. אז אם היא נע כלפי מעלה, לפני תחילת הירידה היא חייבת לייצר. כמו בזריקה אנכית כלפי מעלה. זה לפי הגרף, נכון. וסעיף האחרון, קבע בעזרת הגרף שסרטטת בסעיף ב' מהו הערך, כן. סיגמה F, עבודה של שקול הכוחות. אז, היי, קבע בעזרת הגרף שסרטטת בסעיף ב' מהו הערך של X המתאים לנקודה על המשטח המשופע שבה נעצרה הנערה. אם הנערה נעצרה, אז מהירות שלה שווה ל-0. אם מהירות שלה שווה ל-0, אז איזה אנרגיה קינטית שווה ל-0. זה הגרף של אנרגיה קינטית. זה הגרף של אנרגיה קינטית. איפה אנרגיה קינטית שווה ל-0? זה נקודת חיתוך עם ציר האופקי. בום. אם אני מוצא נקודה הזאת, אז בנקודה הזאת אני יודע שזה x מקסימלי, כי כאן אנרגיה קינטית שווה ל-0. ואז אני פשוט ממשיך לעשות את החישוב המעצבן שלי, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, 2, 2.1, יצא לי משהו כמו 2.15, 2.12, אז אני כותב כאן נניח 2.15,
2.15, 13, משהו כזה, 2.13 מטר. אז ה-X המקסימלי שנערה תגיע לשם זה 2.13 מטר. מדוע? כי בנקודה הזאת אנרגיה קינטית, רגע, לא אנרגיה קינטית, לפי הנתונים מהירות שווה לאפס, לכן אנרגיה קינטית שווה לאפס. וזה נקודת חיתוך, נקודת חיתוך עם ציר אופקי. זהו, סיימנו אם אני לא טועה. שנייה. כן. כן. שאלה אחרונה, עד איזה נקודה, מהו X המקסימלי, שבו הנערה תיעצר. אז שם אנרגיה קינטית שווה לאפס. זהו. סיימנו. שאלות? כן. את ג', מה זה ג'? אנכי או אופקי? הזאת? אוקיי, הבנתי. המשוואה שאנחנו קיבלנו בסעיף הקודם, זה אנרגיה קינטית בנקודה N על מישור משופע היא שווה למינוס mg טנגנס אלפא פלוס אנרגיה קינטית בנקודה M. מסכימה? טוב, אני אקח את זה, האוויר, שיהיה יותר קל. to library, עכשיו אני מגיע לאבא. תנו לי לשחק קצת עם הצעצועים. הנה, זאת המשוואה. אז לפי משוואה הזאת, אנרגיה קינטית בנקודה M, זה מה ששואלים אותי, זה איבר חופשי בפונקציה קווית. נכון? איבר חופשי בפונקציה קווית זה נקודת חיתוך עם ציר אנכי. נקודת חיתוך עם ציר אנכי, נכון. אז מצאתי נקודת... כי זה מה ששאלו, תקריא את השאלה. אני חוזר לשאלה, וכתוב בשאלה, סעיף ג', כבר בעזרת הגרף שסרטטת, מהי האנרגיה הקינטית של הנערה בנקודת... התחלה על משטח המשופע, בנקודה 0. הוכחתי לך ש... יופי. טוב, זמן לטאביס, ביי ביי.